חמוד לדבר הזה. ממש. לא, צריך חימום. לא, אין בעיה, פשוט הצילום, פה שבור לגמרי. טוב, בוא נחבר אותה למוניטור, בוא נדע במה. בקיצה, כן. ובמקום. פה היה לך את היתר של הציור. דווקא בשביל לקיחת, תיאת מה, בוא נעשה לה כמה צילומים, ואז ניקח לדמים. אז בשביל צילומים, הייתי גם הוציאה עליה סופית את הפסדים גם מפה ואת הקרית. אפשר להיות עליה שם. בוא נסתכל רגע כבר גם על הפה שלה, תמיד אני מסתכלת. נחמדה. מאיפה היא, הלל? כמה פסיבית את הסולד שלה היה? 37 ו-87. כמה? 87. והיא קיבלה מולטי ויטמין? סלניום כאלה? טוב, בוא נתחיל צילום ככה. לדעתי זאת ישבוע. כן. יודעים למה? מלכות או משהו? תמונה? אנחנו יודעים. תכין לי בבקשה מזרק של 2.5. כי ממש כאילו, הפרידים האלו נראה גדול, אבל הם מאוד קטנים. יופי. יכול להיות שאנחנו... תראי לי את של אחד אמן, עם אחת כתובה. אפשר לעשות את זה? בגלל שיש לך? כן. אם את לא יודעת לי, אל תשחקי את הדברים שלנו פנצ'ר אותו ושעדיין... שווה לך סימה, שירה? קצת, תראי. בנושא של הקרוש. רגע, וכמה ה-IDDC? 0.3. לא, 3.2. כן. מה שאני רק עוד רוצה להספיק לראות קצת את הפנים החמודות של הדבר הזה. זאת הסיבה שבינתיים אני פה. יהיה ניתוח? מה את חושבת? כמו להוצאים, אפשר להתקן בזה דבר. זה גור, קטן. זה צריך אימא. לטבע. טוב. פרדי. זה הוא. זה הוא ומנכ"ל פרדי. למה? לא פרדי, זה לא חמוד? כן, שם בהתנחלות, בואי. אתם אליטה, זה אליטה, זה לא... אני נכנס גם בתוך טסה, בתוך הרבה, אני לא יודעת מה אני לא יודעת. איפה מזה זה רוצה, אולי אמר אסקי, בכל אופן שחררנו... בן כמה רוני, חודשיים, שלושה? כן, שחררנו. טוב, מתק. רוני, הסתכלת על הבית או לא? שבו רצה לבית שלה. כן, כי אני לא רוצה שהיא תזוז גם יותר מדעתי, אני בקייג'רסט, יש לי שם... היא בקייג'רסט? זה לא אותה מתאים לקייג'רסט, אני אלך... אין לי מה לעשות, רצית להוציא אותה.
כי... אין מה לעשות, לא משהו. אז אולי צריכה להיות בכלוב קטן, בכלוב נסיעה. אולי. גרי, ירד לי שחורה. אז EDTA? אפשר גם סרון גלאס מהסנטר? מה, אבל הרבה שעשיתי איך? אז מה? EDTA אפשר או לא? גם וגם וגם וגם. אין לי ברידים. לא, גם בסטמפר. אבל יש לך EDTA? כן, אבל זה גם לספירה. מה צריך לשם אתה מדי? ספירה של נגד אדם. זה ממש ספירה. הערנו? תעיף עם החכים, תפעיתם את הדברים. בוקר טוב. לא רגע, זה חכיתי. אתה יודע שאתה מכיר את הספרה בקרמיאלים? כן. אז זה משהו אחר. כן, כן, שלחנו. זה שלנו אפשר לעשות בשביל העניין, אבל עשינו גירית אחת שנראית חיובית, וזה לא יצא חיובית. נכון. הנה, זה מה שיש עכשיו, אני אקח את הלילה. לא, זה ממש. זה לא נטוח. הדבר הזה עובר רדוקציה. כן, כן, כן. אז מה זה שני שמרים שונים? כן, לא. גם הוא מרוס יחסית לרדוקציה. אבל הוא, אני לא הייתי, כן. לא, קייג'רס, הוא גם היה לגיטימי פה, נראה לי. כן, גם בלטרוס. שדל בלטרוס, גם בלטרל רואים את זה. תמיד את הראש שלה. יאללה, אנחנו רוצים לעשות ללייזר, בואו. אני אשמח, מרגישים קלוס גדול, אבל האור מרוס חופשי. היי. לא תגיד לה, לא תגידי לה לחכות בתור, לקחת מספר. שברים. בוא נעשה שברים. רגע, אל תתור. איזה צד? משקפיים. סליחה, מאמי, פשוט לא חשבתי על זה, ואז פתאום תהיה זיקה בי. אני פה, אם אנחנו נצטרך להפסיק. איזה בעיה אנחנו נלך? חתול. לא, אבל רק בריא. כן, זה גם מוריד שערות. מה, עשינו פרקצ'ר? אלו אלבו. וזה לא רק באלבו, זה לא רק האורנרוס. איתה אנחנו עושים. זה פרקצ'ר בשמיים.